אנחנו בעצם היום מקיימים את המצעד האקלים הראשון מבין 2000 מצעדי אקלים נוספים שהתקיימו ביום ראשון ברחבי כל העולם. אנחנו רוצים להשפיע על ראש הממשלה שלנו שייסע לייצג אותנו בוועדת האקלים שתתקיים בפריז, ובעצם רוצים ללחוץ על הממשלה כמה שיותר להשתמש באנרגיות מתחדשות. הגיע הזמן שמדינת ישראל תפתח את המשאב הטבעי הכי גדול שיש בארץ, שזה השמש, הרוח, האנרגיות הטבעיות, ולא תדאג רק כל הזמן לאנשים שמעוניינים להכניס הכנסות ממקורות פוסיליים מזהמים. It is very important that the leaders know, feel that behind us there are people like you who have expectations, who have hopes, and who have demands. So be as vocal as possible. אני רוצה להזכיר שתעשיית המזון מהחי נמצאה פוגעת הראשית בסביבה, בכל קטגוריה סביבתית אפשרית. היא בזבזנית במשאבי טבע, היא צרכנית הקרקע הגדולה ביותר בין כל התעשיות, היא יצרנית אדירה של פסולת, של זיהום אוויר, של זיהום מים ושל זיהום קרקע, והיא שותפה לכל אחד מהגורמים להכחדת מינים ביולוגיים.